סרטון, נו תתחילו, אוהד תתחיל. אז אריאל מתחילה? יאללה אריאל. אוהד אחר כך אתה? תעשי סלטה. אוהד יאללה תורך, קום. עכשיו בא לך לעשות הרבה שמקודם אמרת שעשית קצת אוהד. יאללה עכשיו תעשה הרבה. יפה. יש לנו כאן ריקודן. מה עכשיו אתה עושה? שוכב? תעשה עוד משהו. יופי, תעשה עכשיו גלגלון, איך שאתה עושה. יפה, עכשיו תעשה קפיץ. יפה. אוקיי, שב בצד. תעשו קידה. תעמדו שניכם, תחזיקו ידיים. נו, בוא תעשה קידה. עכשיו תורך.